כמו שראינו בסרטון הקודם, כאשר מדברים על גבולות אינסופיים, כללי חשבון הגבולות לא בהכרח תקפים. אבל יש כאלו שכן, בואו נראה את זה. אני רוצה להתחיל באזהרה שלנו. כללי חשבון גבולות לא בהכרח תקפים עבור גבולות אינסופיים. יש מסר באזהרה הזאת. כשעובדים עם גבולות אינסופיים, צריך להיות בסטייט אוף מיינד של זהירות. לא לזרום עם כללי חשבון גבולות, כמו שאנחנו רגילים בגבולות מסוגים אחרים. מה כבר ראינו? אנחנו ראינו שגבולות מהצורה, למשל, אינסוף חלקי אינסוף, במרכאות, או אפס כפול אינסוף, במרכאות, או אינסוף פחות אינסוף, במרכאות, גבולות כאלו אין עבורם כללים. כללי חשבון גבולות לא תקפים עבורם. ויש עוד, למשל גבולות מהצורה, אחד בחזקת אינסוף. הרי אחד בכל חזקה זה פשוט אחד. אז אם f שואפת ל-1 וg שואפת לאינסוף, או לא משנה למה, הייתי מצפה ש-f בחזקת g ישאף לאחד. אבל לא. אם f שואפת לאחד ו-g שואפת לאינסוף, אין כלל. יכולים להיות כל מיני מקרים. וגם למשל אינסוף בחזקת 0. כל דבר בחזקת 0 זה 1, לא? לא. אינסוף בחזקת 0, במרכאות, גבול מהצורה אינסוף בחזקת אפס, לא בהכרח יצא אחד, יכול לצאת כל מיני דברים. אז עבור כל המקרים האלה, ועוד, אין כללים של חשבון גבולות, וצריך לעשות אותם בזהירות. זה לא אומר שאנחנו לא יודעים לחשב אותם, ראינו דוגמאות של חיש... חישובים, חישבנו את הגבולות בשלושת המקרים הראשונים, על ידי כלים אחרים, לא חשבון גבולות. יש אגב גם שיטות יותר מתקדמות לחשב גבולות כאלה. השיטה הכי ידועה ומפורסמת נקראת כלל ופיטל. כלל ופיטל זה בעצם משפט, למעשה זה אוסף של משפטים שמתאימים למקרים שונים, שבעזרתם מחשבים גבולות מהסוגים האלו שאין עבורם חשבון גבולות, בעזרת מגזרות. משפט פגז, רוצים ללמוד אותו? בואו לקורס באינפי. הטכניון. יש גם מקרים שעבורם כן קיימים כללי חשבון גבולות. למשל, גבול מהצורה אינסוף ועוד אינסוף. F שואפת לאינסוף, G שואפת לאינסוף, גם הסכום ישאף לאינסוף. או אינסוף כפול אינסוף. או אינסוף כפול L בתנאי שה-L הוא לא אפס. אם L הוא אפס, אין משפט. אם L הוא לא אפס, יש משפט. אז למקרים האלה יש משפט. מה הכוונה יש משפט? בואו ננסח אותם, לא כאמירה במרכאות שאולי אינטואיטיבית אנחנו מבינים, בואו ננסח אותם כמשפט. הנה. אז המשפט הראשון יגיד כדלקמן: נניח ש-F שואפת לאינסוף כש-X שואף ל-A, לא. וגם G שואפת לאינסוף כש-X שואף ל-A, לא. אזי F ועוד G כל אחת שואפת לאינסוף, והסכום יהיה גם. אינסוף, סליחה, ישאף גם לאינסוף. באופן דומה, f כפול g תשאף לאינסוף. אז זה המשפט לגבי סכום ולגבי מכפלה של פונקציות ששתיהן שואפות לאינסוף. תשימו לב שלמשפט הזה יש מלא וריאציות. x יכול לשאוף ל-a, x יכול לשאוף לאינסוף או למינוס אינסוף. והאם תצליחו לחשוב על עוד וריאציות? מה למשל אם במקום האינסוף הזה והאינסוף ההוא, אני אשים מינוס אינסוף, תחשבו על זה. הנה עוד משפט, המשפט עם ה-L שאיננו 0. אז אם F שואפת לאינסוף כש-X שואף ל-A, ו-G שואפת ל-L לגבול סופי כש-X שואף ל-A, בתנאי שה-L הזה הוא לא 0, אז, מה אפשר להגיד? למה ישאף F כפול G המכפלה? תחשבו רגע, זה תלוי בסימן של L. אם אלו חיובי, אז f כפול g תשאף למשהו חיובי כפול אינסוף, המכפלה תשאף לאינסוף. ואם אלו שלילי, אז f כפול g תשאף דווקא למינוס אינסוף. גם למשפט הזה יש וריאציות. למשל, הוא נכון כש-x שואף לאינסוף במקום ל-a, הוא נכון כש-x שואף למינוס אינסוף. ושוב תנסו לחשוב מה למשל אם f שואפת למינוס אינסוף, איך ישתנה המשפט. אז באופן כללי, כשעובדים עם גבולות אינסופיים, אנחנו בטריטוריה של זהירות. כללי חשבון גבולות באופן כללי, לא בהכרח תקפים. יש מקרים מסוימים שכן.